שלום. עניין הדיומה זה אור הגנוז בקשר לפטריה שלנו, בקשר לפטריה העולמית, התפטיר העולמי. יש כזה דבר, זה נקרא אור הקדום, реликтовое излучение, או תדר הקדום, יותר נכון תדר הקדום. מה הכוונה? שנברא העולם היה קודם כל בום הגדול, כן, נפץ הגדול, ואז התחילה להתפשט התדר, האור, הקרינה, הגל הזה, הוא התחיל להתפשט לצדדים. ומיד התחלק לשני אורות, לשני תדרים. אחד, שהוא הקדום, שהוא נוצר על ידי משהו שגרם לדבר הזה להתפוצץ. לא ניכנס עכשיו לזה, למרות שזה היה בורא העולם שהוא ככה עשה. לפי המדע זה נפץ הגדול, הם לא יודעים מאיפה זה בא, הם רק מתחילים לספר לנו מה קרה אחרי זה. לפני זה הם לא יודעים. לפני זה הייתה פטריה. כן, יש דברים שנבראו לפני בריאת העולם, כתוב במשנה, מסכת אבות, משנה. אז... אבל לא כתוב מתי נברא מים, נכון? למשל, גם פטריה לא כתוב מתי נבראתה. יכול להיות שהיא נבראתה לפני עשרה דברים האלו אפילו, בכלל לא, לא משנה. כי עשרה דברים, הכתב והדיו והדיו עשוי מפטריה דרך אגב. אנחנו קוראים בתורה כך בזכות שיש פטריות בעולם. מתכונת הקדומה לעשיית דיו זה מפטריות שגדלים על העצים. אז התחיל להתפשט האור והיה... הגל שהקדים את האור המקורי התחיל, בגלל שהיה אור הולך ואור חזר, אז נברא גל נוסף לאור הקדום הזה, שהוא התחיל להתפשט יותר מהר על ידי אינטראקציה שלו עם החושך, כי יש אור ויש חושך מן הסתם לעומת זאת. אז האור התפשט לשני תדרים. אחד, האור הקדום הזה הוא נשאר באותה מהירות, והאור הנברא הזה החדש שהוא נוצר על ידי נגיעה עם האור הקדום, עם החושך שמסביבו, אז התחילה כמו שריפה בשדה שזרקים גפרור. הגפרור נגיד ממשיך לבעור באותו תדר והשדה נשרף מסביב במהירות. אז מה קרה פה? דוגמה הזאת עד כאן. האור הקדום הזה הוא ממשיך להשיג את האור המשנה הזה שהוא נברא, והאור המשנה שנברא הוא הולך ומתמעט על ידי חוקי הטבע, כי פה יש כבר חוקי הטבע, יש אור וחושך, שני הפכים, טבע. הוא הולך ומתמעט מהירותו. ועכשיו בשלב הזה של ההיסטוריה שלנו, מה שאנחנו רואים עכשיו, כל הבלגן, זה בעקבות שהאור הקדום הזה הוא משיג את האור הנברא, ועוד מעט האורות משתלבים ביחד, או משתלבות ביחד. ותיווצר משהו חדש, השילוב של שתי אורות. כמו נגיד גל שמשיג גל בים, לפעמים גל משיג גל ואז נהיה צונאמי. לזה אנחנו מתקרבים. עכשיו, איפה, מה הקשר אלינו? למה הפטריה פותחת לנו את האזורים האפלים במוח? זה כבר... אין לנו זמן לדבר על זה עכשיו, אבל ידוע שגם בגלקסיה יש אזורים האפלים, גם במוח יש אזורים האפלים. אנחנו משתמשים בקצת של תאי המוח בסך הכל, והפטריה היא מפעילה את החומר האפל במוח. למה הוא נועד? אנחנו בינתיים נהנים מתוספת זאת, נהנים ככה לצורך תיקון עצמנו, לצורך תיקון בריאותנו, לצורך ענייננו. אבל באמת זה נועד למשהו, אנשי מעבדות אין להם, לא משלמים להם בשביל להבין את זה. אז החלק הרדום הזה הוא היה רדום עד לזמן של תחיית המתים, שזה עכשיו. על ידי הפטריה נעשה תחיית המתים. מה זה המתים? אנחנו המתים שאנחנו קמים לתחייה, החלק האפל הזה מתערר לחיים. למה הוא נועד? להבנה של תורה חדשה. מה זה תורה חדשה? כמו החומר האפל הזה הוא כביכול מוליד נוירונים חדשים, נוירוג'נזיס, או יותר מדויק להגיד נוירופלסטיטיס. הוא
משחרר את הנוירונים מאותם 90% של המוח שהיו רדומים. אותו דבר גם התורה. היא מתחדשת על ידי משיח. ככה כתוב ב... למה אמרתי תורה חדשה? חס ושלום זה לא תורה חדשה לגמרי. זה אותה תורה, זה אותו טקסט. רק כמו שאמר, אני שמעתי מפיו רב קדוש, רב משה שפירו, מקובל לליטאי, זכרנו לברכה, זכותו יגן עלינו. ככה הוא אמר, אנחנו, ככה הוא מדבר, אנחנו לא מבינים מילה אחד מהתורה שלומדים, ואני מאמין לו 100%, ובאמת משיח בא ומפרש תורה בצורה חדשה. ככה כתוב בתנא דבי אליהו, אני יכול להביא את זה, לצלם את זה מי שרוצה, או מי שרוצה יפתח, שם בסוף יש סיפור התגלות משיח ואליהו. משיח מביא תורה חדשה, הוא לא מביא שום תורה חדשה, הוא פשוט מגלה טעמים ופירושים חדשים שבתורה, עומק החדש שבתורה, על ידי כך שמתערר לנו המוח. ותורה הזאת נקראת תורה דעתיקה סתימה, לא לחינם, כי היא באמת תורה עתיקה, והיא סתומה, זאת אומרת, נסתרת. ואיפה היא נסתרת? איפה מסתירים אור? בתוך אור. התורה נסתרת בתוך תורה, בתורה שלנו יש תורה נסתרת. שזה נקרא תורה דעתיקה סתימה. וכדי להבין אותה, אנחנו צריכים תוספת של המוח בסך הכל. זה כל הסוד, זה כל העניין. ברגע שיש לך את זה, יש לך את זה. ולכך נועד העולם הפטריות, הוא בא להתחבר אותנו, הוא משיג אותנו, כי זה גם משהו קדום, משהו גנוז, מה שהיה מתחת לאף שלנו ולא ראינו ולא ידענו. עכשיו מתגלים דברים, גם על ידי שימוש בפטריה, אנשים מגלים דברים יותר ויותר ויותר, מגלים את עצמנו. אין שום חדש תחת השמש, אמנם מעל השמש יש, אבל מתחת לשמש, גם השמש משתנה עכשיו, כתוב שבאחרית הימים הקדוש ברוך הוא מוצא את החמה מנרתיקה ושרף את האומות, וצדיקים מתרפים ורשעים נשרפים, זה מה שהולך עכשיו. מתגלה תדר חדש בעולם. וגם השמש זה לא לנצח, כתוב בנביאים, אני בורא שמיים חדשים וארץ חדשה, ואמרנו תורה חדשה, שזה אותה תורה רק באמנה חדשה. יהיה מעניין עוד מעט, כבר מתחיל להיות מעניין, נכון?